הלאה הלאה, אז אוזין עליו זה הבלוג שלנו, כי אני אוהבת להצטלם, ואני אוהבת לקחת מצלמה לכל מקום, ואני אוהבת לעשות מלא סלפי, ו... ונינה לא סובלת את זה. אבל מצד שני, נינה, נינה אוהבת לעקוב אחרי בלוגריות, לסביות, כל מיני למיניהן. לא רק האמת. קודם כל חשבנו שזה יהיה מגניב לעשות וידאו במקום יפה. נתחיל מזה? איך המקום? אז אנחנו, איפה אנחנו? בפארק לאומי. כן, תל אפק. ליד ראש העין. ואוזין עליו? אוזינה. אוזין עליו. Whatever. אוזין עליו. אוזין עליו. מה החלום שלך? חלום שלי? כן. להיות גיטריסטית בלהקת סטונר מטאל? סבבה, ומה החלום שלי? להיות זמרת? אני כבר זמרת. מפורסמת ממש? תודה. יש לה כל מיני פטישים, אנחנו נגלה בהמשך. אני לא יודעת למה את מתכוונת, יש לי הרבה פטישים. כל כך ההפך ממני, כאילו יש לה כוח לחקור דברים, ואני אוהבת אינסטנט סטאף. תראי איפה היא דוחפת אותי. היא דוחפת לי. נדחפת לי לפריים. כן, זה פריים שלי. אבל בייב, אני זונת וידאו, לא? עם מה אנחנו עושות כאן? מה את מצבים? את צריכה לזוז לכאן כדי להיות באישור עם המצלמה. אישור, סבבה. את מקדימה. טוב, בסדר. אז בעצם אנחנו מצלמות כאן. חוץ מזה, את אמורה לשבת כאן ואני כאן. בואי נתחלה. טוב. אין מיניקית של החיים. הנה, לרוב אני חושבת שצריך לחבק את המצוי ולא את הרצוי. שמעת? יפה? אני לא הבנתי כלום. הרצון שלך זה בעצם לעשות ולוג, ולא היה לך עימים, נכון? בואי, פייס איט, לטס פייס איט. יכלתי לעשות לבד, לנגן בגיטרה ו... ממש, הייתה עושה, ממש. שלהן. בלוגים על מוזיקה. בייב, את חופרת, אתם מבינים שהיא חופרת? אני... אבל תני לי קצת קרדיט. בייב, עוד יבואו אלינו. עכשיו אנחנו נגיד קאט? רגע, אחרי מייקאפ סקס. קיצור, אנחנו נדבר עוד מלא. נראה מה אנחנו נעשה בפעם הבאה, אין לנו מושג. מצלם?